אני מגיעה מתחום שנקרא פילוסופיה של טכנולוגיה, ובתוך התחום הזה יש לי תחום מאוד מיוחד, שאני אוהבת להגיד לסטודנטים שהדבר הכי מסובך בתיאוריה שאני מדברת עליה, שנקראת פוסט-פנומנולוגיה, זה השם שלה. זה הדבר הכי מסובך. בסך הכל, מה היא אומרת? היא אומרת, הנה הפנומנולוגיה, שהיא תיאוריה מתחום הפילוסופיה, מדברת על המחקר של החוויה שלי בעולם, איך אני חווה את העולם, אפשר עוד קליט, בבקשה. אז הפוסט-פנומנולוגיה אומרת, בואו וניקח את זה לשלב הבא. ואני לא יכולה היום לחוות את העולם בלי התיווך הזה של הטכנולוגיה באמצע. החוויה שלי היא תמיד מתווכת על ידי טכנולוגיה. לכן אנחנו עובדים לפי נוסחה שאנחנו קוראים לה אני טכנולוגיה עולם. והנוסחה הזאת היא בדיוק מייצגת לנו איך הטכנולוגיה מתווכת לעני, החווה, את העולם שנמצא שם בחוץ. עכשיו, בואו נעביר עוד אחד. אנחנו מדברים על אוסף של יחסים. הנוסחה הזאת אנחנו משחקים איתה באמצעות סוגריים וחצים, ובאמצעות הסוגריים והחצים אנחנו אומרים, אין רק דרך אחת שאני חווה את העולם עם הטכנולוגיה. יש לי כל מיני דרכים. והדרכים האלו יכולות להתקיים אפילו במקביל זו לזו. למשל, אני יכולה להגיש שהטכנולוגיה הופכת להיות חלק מהגוף שלי. כשאני נוסעת במכונית, כשאני מכנה את המכונית שלי, אני תמיד יודעת כמה יש לי לנסוע אחורה, נכון? גם אם לא מכוונים אותי, אני יודעת כמה יש לי לנסוע אחורה. זאת אומרת, סכמת הגוף שלי מתעדכנת, ואני חווה את הגוף שלי כאילו המכונית נעלית, ובעצם אנחנו גוף אחד. או מכירים את הסטודנטים האלה עם התיק הגדול על הגב, ואז הם עוברים ככה בין השורות וחובטים בראשים של כל מי שיושב, מכירים? זאת אומרת שסכמת הגוף שלהם פשוט היא לא מעודכנת ביחס לדחים שנמצא להם מאחור. או היחס השני הוא היחס ההרמנואית, שאני חושבת שהעולם והטכנולוגיה הם אותו הדבר. כשאני קוראת למשל פייק ניוז, אני אומרת ככה העולם, נראה כי אני כבר רגילה כל כך לצרוך את החדשות שלי, שאני יודעת שמה שאני מוצאת בפייסבוק למשל או באיזשהו אתר, אני אומרת, זה העולם. או בדוגמה הפשוטה יותר, איך נראה דינים, קראתי באיזה מקום שיר, שתקלה מצד ימין מצד שמאל, זה אחר. בחיים לא ראיתי אותו, אני לא יודעת. אבל אני לוקחת איזושהי תמונת פרופיל מסוים, כאילו כך נראה הבן אדם הזה. למרות שהוא מצולם תמיד מצד אחד ולא מצולם מהצד השני. או למשל יש את היחס השלישי, יחסי אחרות, שאני חווה את הטכנולוגיה כמעין אחר. קורה המון עם רובוטים. אבל זה גם קורה לנו מול המחשב או הטלפון החכם שלנו, שאנחנו רואים, אוי, שהטלפון שונא אותי. מכירים את זה? זה בדיוק יחסי אחרות, שאני יודעת שאין שם אחר, ואני לא מפתחת איזה יחס אתי מטורף כלפי הטכנולוגיה שלי. בינתיים זה נעים לי לפעמים להתייחס אליהם כמעין אחר. לא אחר, זה אפילו אז היה. והיחס השלישי הוא יחס של יחסי רקע, שהטכנולוגיה נסוגה לרקע ואני לא שמה לב אליה. המקרן עובד, המחשב עובד, אבל קודם עובדים כרגיל, קודם המסגרת עובד, והחשמל עובד, הכל סבבה, אני לא שמה לב אליה. למה בטיסות, אני בדיוק חזרתי מטיסה, למה בטיסות שמים לנו כאלה מסכים קטנים של וידאו? לא בגלל שהחברות טיסה נורא חשוב להם שיהיה לנו נחמד וטוב, זה כדי שלא נשים לב כמה כיסא במוח. תשומת הלב שלנו הולכת לסרטון, נכון? ואולי ככה גם בכיתה, כאן נורא צפוף לנו גם, אני מנסה לשעשע אתכם כדי שאנחנו לא נרגיש כמה הכיסא לא נוח, כמה צפוף, כמה... אם אפשר לשקף את זה. אז כשאני מנסה לחשוב על היחסים האלה וזה, וזו עבודה שאני עושה עם נטייה, אנחנו מנסים לחשוב איך לקחת את היחסים האלו ולהמשיג איתם את האתגרים שיש לנו היום במעבר הזה לדיגיטציה. למשל, יש דיון מאוד גדול על מעבדות. זה התחיל לפני כמה שנים, שאמרו, זה לא מוסרי לנתח צפרדעים במעבדות. זה לא מסתר, זה רק הצפרדעים. 1001 סיבות. אבל מצד שני, המתנגדים מאוד אמרו, רגע, אבל צריך פה את ההתנסות הפיזית, את החוויה של העניים בעולם. איך אני מתווכת את החוויה הזאת כשאני נותנת לתלמידות ולתלמידים
לנתח באופן וירטואלי. בזמן הקורונה כל זה נגמר. בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, אחרי התנגדות גדולה מאוד שהייתה לניסויים וירטואליים, הם הבינו שבקורונה אין ברירה, אין מעבדות, ועברו לניסויים וירטואליים. אבל כשאנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים לחשוב על ההגפנה התנועה שלנו, על האופן שבו הגוף שלנו נוכח אל מול המסך עם העכבר, ומה אני חווה שם בגלל. איזה חוויה היא נותנת, ומה חשוב? האם חשוב תחושת החיתוך? ואולי חשוב ללמוד ולפתוח ולראות את השכבות? זאת אומרת, נכון שההגפנה שלי היא שונה, אבל השאלה מה אני מקבלת? או למשל ביחסים ההרמנותיים, שאני תופסת את העולם שנמצא שם כחבילה אחת, הטכנולוגיה בעולם היא משהו אחר. ואז אנחנו מנסים לחשוב על הגבר שאנחנו מנסים ללמד אותו בתור העולם. ואיך הוא מטווח? האם הוא מטווח לנו דרך ספרי לימוד? כמו שפאפר מנסה, סיימו פאפר, ניסה להסביר לנו, אולי אנחנו צריכים לחשוב בצורה אחרת, בצורה יותר חווייתית. ויש עוד תזה שלישית שמדברת על קומפיוטיישנל תינקינג, שהיא נגזרת מתוך התיאוריה של פאפר, מתוך הקונסטרוקציוניזם. איך אני בעצם ממשיגה לעצמי את הידע שנמצא שם, אבל באמצעות טכנולוגיות שונות כל פעם. וביחסי החירות, ושוב, אנחנו עבדנו הרבה מאוד עם הקונסטרוקציוניזם. פאפר מתאר תיאור נורא יפה, איך עם גלגלי שיניים הוא לומד על העולם. הוא ממש ממשיג לעצמאות, וכילד הוא מספר, נוצר לו מין מיקרו עולם כזה, עולמון גם את זה לעברית, של לחשוב ביחד על דברים. ובמיקרו עולמון הזה הוא משחק עם גלגלי השיניים, כאילו גלגלי השיניים מדברים עליו בחזרה. הוא ממש מתקשר איתם. ופאפר אומר, בואו ונבנה מין סביבה לימודית שתיצור את המיקרו עולם הזה, כמו בועה הזאת שהתלמידה או התלמיד יכולים להיות בהם. ואז אנחנו צריכים לחשוב על הטכנולוגיות, איך הן מגיבות בחזרה. כי היום כבר הטכנולוגיות שלנו זה לא גלגלי שיניים, הן יודעות לענות לנו ולענות תשובות אינטליגנטיות. איך אני בונה את העולמון הזה, את התחושה הזאת, את האינגייג'מנט הזה. הלאה? זה הדוגמה הערבית והאחרונה. ביחסי רקע באופן טבעי חשוב מה יש לנו ברקע. קראתי מחקר מאוד יפה שחשוב שיהיה חדרי שירותים נקיים. יש, סליחה שאני מדברת ככה, כן, אבל יש בתי ספר בנגב, ביישובים הלא מוכרים, שאין להם חדרי שירותים נקיים. וזה כנראה פוגע ביכולת של התלמידים. אני חושב שזה פוגע. זאת אומרת, יחסי הרקע מאפשרים לי להמשיג את החשיבות של סליחה, חדרי שירותים נקיים. שאנחנו לא חושבים על זה כחלק מלגידה. מי מעלה את האדור כזה בכלל? אבל ברגע שיש לי יחסי רקע, אני יכולה להגיד, צריך שיהיה מזגן, צריך שיהיה חיבור אינטרנט. זה דברים שהם ברקע, שאף אחד לא, כאילו לא שם לב אליהם, אבל הם מסדרים לנו את החוויה כמו שצריך. והקונסטרוקציוניזם אומר לנו, הרקע הזה, הוא גם מדבר איתנו על, אולי לסביבה דמוקרטית יותר בבתי הספר. כבר הולך למקום קצת יותר רדיקלי מזגן בשירותים נקיים. מה שקרה, אני חושב שזה נראה לנו נכון. החיבור הזה, כפי שאתם קצת שמעת עליו, למה אנחנו מאמינים שזה אכן כיוון המחקר נכון? מפני שכבר חל חלק מהסטודנטים בדוקטורט שלי לקחו את זה בתור משהו, אחד לקח את זה בתור קרים, איזה קרים? שהוא מראיין את התלמודים שהוא חקר אותם, איך זה היה בחשבה חישובית, שהוא בדק אותם. טוב, מה? למדתם, לא למדתם. או ניתוח אחר, מבוסס על תוכנות. אנחנו עכשיו בודקים עד כמה יחסים שדיברנו עליהם קודם, הם נקרא. מודים להם ואחרים, איך הם באים על ידי פתודה שהם משאלים. הם משאלים שאלות בהתאם, והם מנסים לגזור עד כמה הטכנולוגיה הזאת שמדברים עליה, יושבת יופי
אצל התלמידים. כמה יש לנו משור, שאכן זה יושב. והשערה היא שכן, אם אנחנו מנתחים את זה בכל יחס שדיברנו בין ארבע יחסים האלה, אכן קיים באותו מחקר. זה סיבה זה ייתכן שהתוצאות המחקר הן נכונות, כי אנחנו מדגים מה שנקרא אמת סליחה לביטוי, כי היה פניין. לא יודע, אבל זה לפחות מבוסס על המחקר, שמדבר על הטבע של הטכנולוגיה. לא טכנולוגיה, אלא סתם כלי. ותרשו לי להגיד שבסופו של דבר ככה צריך. למה? כי בדרך כלל מקובל, אני לא בא עם טענות, אני לא יודע למה, אני מחליט, אומרים, עזוב טכנולוגיה, טכנולוגיה זה טוב, זה חשוב, אני אומר את זה, מה זה סוף את זה? אבל בסופו של דבר אנחנו אחרי, קודם כל פדגוגיה, ככה כל מיני בית ספר אומר למורה מורה של חדשה שבא אליי. לא בדיוק נכון, לא בדיוק נכון, זה הולך, זה בלתי נפרד. כל החוויה הזו של לימודה, היא הולכת יחד, גם טכנולוגיה, גם פדגוגיה, גם בנאדם, על זה מדברת, על טכנולוגיה, לכן אנחנו מעניינים שדרך המחקר שלך הוא נכון, ואנחנו ממשיכים ומעניינים את זה. תודה רבה, הייתה רבה מהתקת, אני רואה את מה שאתה אמרת, כן, את הסיבות הזה באמת קטן. יש גישה שנקראת ה-DL, Universal Design for Learning, שהיא בעצם מוכחת את האמת האנושי, היא מדברת על פדגוגיה שהיא יותר שוויונית והוגנת. הטכנולוגיה, בהיבט הזה, יש לה המון מה לתרום לתוך העולם הזה של הנגשה ושוויוניות ודמוקרטיזציה בדרך אל ולא. ואני חושבת שיש שם כמה דברים שאפשר להסתכל עליהם. ההצעה הבאה על שימוש בטכנולוגיות חדשות בבתי ספר לעיצוב ואומנות בארץ נעשה שעשר שהתחלתי ב-2005 או 2006 כי שמנו לב שסטודנטים בבתי ספר מאומנות ומיוחד לא משתמשים היום בטכנולוגיה שאפשר להשתמש בהם. אנחנו חוקרים למה, וזה די מצליח ודי מעניין. אז יש בזה גם בעיה של מבנה, של שיעורים, של תוכניות לימוד, וגם בעיה של מרצים ובעיה בסדנאות. אני אתחיל בהרצאה, אני מקווה שזה יהיה קצר ואני אצליח להסביר במה בעצם אנחנו עוסקים, כי זה תחום קצת ייחודי ושונה. אז אני קודם אתייחס את מה שהיה לפני עידן הטכנולוגי. בעצם אומן או מעצב שהוא הוגה רעיון והרעיון הזה נמצא בעולם האידאה, הוא צריך איכשהו להגשים אותו. אז עד אמצע מאה ה-20 ההגשמה היא הייתה בעזרת רישום, האומן חושב על הרעיון, הוא רושם משהו, יש לכם סקיצה, מסקיצה הזו זה כבר משהו חומרי, גשמי, שאנחנו יכולים להתייחס אליו, ואז להתחיל לפתח מודלים או סקיצות יותר מתקדמות, וגם באדריכלות, גם בפיסול וגם בציון. זה מה שראיתם לפני, זה קצת מהר. אני פשוט נותן לכם דוגמאות, כי לא כולם מכירים את עולם האומנות בעיצוב. זה נגיד רודן, אלפסן, דיוקנאות של ויקטור הוגו, שהוא רשם אותו הרבה, הוא מגבש את הדימוי, אחר כך עושים סקיצה בחמאה בגודל טבעי, ובסופו של דבר מפסקים את זה באבן.
מגשימים את הפסל באבן, שגם הפיסול באבן בדרך כלל לא עושה אומן, אלא עושה אומן שעובד באבן ומעתיד את הסקיצה הראשונית של אומן. אפשר להסביר. ופה אתם רואים נגיד רישום הכנה לציור שנעשה בתקופה יותר מוכרת, בתקופה של קרוב. אפשר לעבור, פשוט להראות לכם את הדוגמה. מי אמצע בעצם של מאה ה-20 קרתה מהפכה הדיגיטלית, וזה שינה דרמטית כל עולם הייצור ועולם אומנות. כשאנחנו מדברים על זה, למה אנחנו מתכוונים? בתהליך רגיל שהיה עד היום, עד 121, אני בשביל לפסל גוף אדם, אני הייתי מזמין עצמו בית ספר, מזמין שגמל, תוגמנים, אני צריך חמר, אני צריך איזושהי פונקציה של עבודת חמר, אני מסתכל על הדוגמן, לומד אנטומיה, מעתיק את זה ומודל קטן. אחר כך, אם המודל קטן הזה בחמר, בעצם אין לי מה לעשות, אני מתייבש ומתפוצץ, אני צריך איכשהו להמשיך את זה, אני מפסל פסל יותר גדול בהתאם למודל, או שזה כיסא או פריט שהוא נמצא, ואחר כך אני מעביר את זה לאיזשהו חומר, שזה עץ, מתכת או משהו, תהליך מסורבל, ארוך, שדורש סדנאות מאוד מורכבות, אנשי מקצוע מאוד מסוימים שהיום מאוד יקרים. כל זה מה שהופך מחלקות לאומנות ולעיצוב היום, בואו נגיד עול לאוניברסיטאות, כי זה מחלקות עם לא הרבה סטודנטים שדורשים תשומת לב מקסימלית ומשאבים אדירים, כמו שבמחלקה לעיצוב זכוכית או קרמי צריך תנורים לזכוכית, התחת זכוכית, ניפוח זכוכית, צוות הפעלה שהוא הרבה יותר גדול מצוות המצים וצוות הזכות. אז מי אמצע מ-20, או נגיד מי מ-21, המהפכה הזאת של בין הסקיצה למוצר הסופי היא בעצם הופכת למוסד. היא הופכת לחלל דיגיטלי, וכל מה שאתם רואים פה הוא הופך להיות פה. כל התכנון של מסקיצה על האובייקט המוגמר, דרך החומריות, דרך מידות, דרך התאמה לגוף אדם, דינמיקה של האובייקט, פיתוח של השינוי וכו' וכו', הופך ל עולם דיגיטלי ונבנה מצורות גיאומטריות. כל הפיסול הזה הוא הופך להיות דיגיטלי. פה אתם רואים דוגמה של פיסול כזה, שזה של בוגרת של קו שהייתה עוזרת מחקר, העבודה נעשתה למוזיאון חיפה. העבודה דיברה על שינוי אקלים, דברים אקולוגיים. כל הפיסול, מה שאתם רואים את האייל הזה, הפיסול בעצם נעשה בסביבה דיגיטלית עכשווית, בלי סדנאות, חמר, בלי הרבה עלויות ובלי הרבה חומרים, עם אותם כישורים שצריך בעצם תלמיד שעובד גם עם חמר, אבל בהרבה פחות עלויות והרבה יותר נגיש. בסופו של דבר, הפסל שאני רואים, שהוא גם מוצב במוזיאון חיפה, נעשה בשיטת הדפסה של חברה ישראלית, סטארט-אפ ישראלי, שאני לא מאוד מצליח, בשם מסיבי, שהם פיתחו שיטת הדפסה בגודל גדול בזמן מאוד קצר. כן, אז גם ביצוע של זה, והעולם נעשה בגודל גדול, בסופו של דבר, כמו שי שלבן. אז כל התהליך הזה בעצם הוא הפך להיות טכנולוגי במקום דיגיטלי במקום אנלוגי, זה מה שאני רוצה להגיד לכם. אפשר לעבור?
זה עוד דוגמה של פרויקט גמר שמוכנתי השנה בשום קהל בעיצוב תעשייתי. התחלה של סקיצה בעיפרון, כרגיל, אחר כך עבודה בסביבה דיגיטלית, ביצוע את זה בקצב כולל דרכי מודל, וביצוע ידנים בסופו של דבר בעץ, היא חלק של הראית של הפרויקט גמר. כל התהליך הזה השתנה, אבל עדיין הבעיה בבתי ספר שהוא לא מונגש. יש רק סטודנטים יחידים, יחידי סגולה שמצליחים להשתמש בזה, ואפשר להבין. זה גם איזושהי דוגמה של חיסול של היום, זה נעשה דווקא בסטודיו שלי, בחומה ראשית של תכנון של הפסק מרישום. צורות גיאומטריות, עד הדמיה, הדפסה בג'ל פוטוסנזיטיבי, ציפוי, ובסופו של דבר יש פסל. פסל גם נעשה כפסל לחברה שפלטפורמה למסחר במטבעות. אני רוצה לדלג על זה, האמת, בגלל שאין לך זמן. אז איך היום בבתי ספר לאומנות ולעיצוב אפשר להנגיש את כל העשייה ואת כל התחומים האלה? עד לפני כמה זמן השתמשו בתוכנות שסטודנטים לא היו מסוגלים להשתמש. סטודנט לאומנות, סטודנט לעיצוב, יש לו מבנה נפשי מיוחד, הוא רוצה לעבוד אינטואיטיבי, הוא לא מהנדס, זה מה שלא הבינו המתכנתים. אז היו תוכנות כמו ZBrush ובלנדר, שזה דווקא תוכנות הביניים, זה לא תוכנות כל כך הנדסים, שהם היו מדמות את התהליך פיסול או ייצוב טבעי קצת יותר, אבל עדיין סרטור ביניים זה תוכנות קצת מיושנות לסטודנטים, לא מצליחים לעבור את הגפ הזה, להשתמש בזה. אז זה בתוכנות פוטושופ, אילוסטרייטור, שגם נורא מסתובלות בשימוש. היום, אתם צריכים להבין שהיום אנחנו מלמדים סטודנטים דור פוסט-זה, מה שנקרא, שמה שעשינו בפוטושופ לפני 15 שנה עם פילטרים, היום הם עושים את זה בטלפון בלי תוכנות, בנגיעה או בעוד אינטואיטיבי. אז כל התוכנות האלה התיישנו, אי אפשר ללמד את הסטודנטים, ומה שאנחנו התחלנו לעשות, זאת אומרת, מה שהתחלתי לעשות בפוסטים, ומה שהתחלתי לעשות עם פרויקטי גמר, זה פיסול בתוכנות של דור חדש, שזה בעצם אפליקציה לטלפון, לאייפד או לאנדרואיד. כן. כשאין לגמרי מדמות תהליך פיסול או עיצוב טבעי, יש לכם גוש של החומר, אתם פשוט נוגעים בו, מושכים בו ומעצבים בו. במהלך הכי אינטואיטיבי, אפשר לחזור שנייה? אתם רואים כמעט אין בו כלים, אתם רואים יש שם פרש, מוח, דרג, יש פעולות הכי פשוטות, וזה בעצם פעולות של עיצוב. אני מתח גוש, אני לוחץ אותו, אני מוציא משהו, אני מוציא משהו. אז זה מה שאנחנו עושים סטודנטים ויש תוצאות. כמובן זה יותר מתאים לסטודנטים של היום, אני יכול ללמוד אותם בשני שיעורים איך משתמשים בזה, במקום לעשות קורסים של סמסטר לפוטושופ, וגם אחרי זה הם לא כל כך מבינים על מה דיברנו. אז אם אפשר לעבור לכמה דברים, ריקוד. וחוץ מזה אנחנו התחלנו להשתמש בפיתוח של חברה ישראלית קלון, שזה היה מהפך אדיר גם בכל תעשיית הייצור.
בפיסול, זה סורק שנמצא, זה סורק אפליקציה של פיתחו, היום זה משהו לא נפתח שהרבה אומנים ומנסים זה בעצם אם אפליקציה בטלפון, אתה סורק כל אובייקט שאתה רוצה, אתה יכול תוך שנייה מחמר לפסל משהו, לסרוק אותו, באפליקציה אתה יכול לשנות אותו קצת, ואתה יכול ישר להעביר את זה להדפסה, או להעביר את זה ל-CNC. הקובץ שאתה מייצא מהתוכנה הוא כבר מתאים להדפסה, קובץ ל-PN או OBG. לעומת הסורקים שהיו פעם בונים לפני 10 שנים חדרי סריקה עם תאורה ועם כל הדברים האלה, הכנסנו את זה וקיבלנו תוצאות מדהימות, וזה מה שאנחנו עושים גם בעבודה, יש פה סריקה של אובייקט מוכן. אוקיי, זה גם חלק מהמחקר, פה פסל שפוסל בעצם בהתחלה בחמר, כי השקעה בבנו של בודיג'לי, נשרף למודל דיגיטלי, הודפס בפלסטיק ונעשה אחר כך ב-CNC, כי פסל גדול יותר ריאליסטי, או עבר איזושהי דיקונסטרקשן ונעשה כפסל אחר שמזכיר יותר סגנון דקונסטרקטיבי דיגיטלי. כן, אנחנו בעצם במהלך הזה יכולים לקחת כל אובייקט ומתייחס עליו כחומר התחלתי ולקחת אותו לכיוונים שונים ומסתובב. אז זה מה שהיה קשור, זה מה שבעצם קשור לתוכנות. אז ההנגשה של התוכנות זה אחת, לעבוד בתוכנות שהן מובנות לסטודנטים של היום ולמרצים של היום. ודבר שני זה כלי ביצוע וסדנאות של עיצוב תעשייתי ואומנות. אני רוצה להגיד לכם שברוב בתי ספר שאני מלמד, בסדנאות של עיצוב תעשייתי אין כלי אחד שמדבר עם מחשב. זה בעצם המצב. זאת אומרת, הסטודנט שהוא יוצר בעיצוב תעשייתי במיוחד, הוא יוצר רק בסביבה דיגיטלית, הוא בא עם המוצר שלו והוא צריך איכשהו לעשות אותו, והוא נתקל בשאלה איך אני עושה את זה. אין המשכיות לזה, כמעט בשום בית ספר. מה שיש זה כלים כמו מסור שולחן או רטפת, אבל במסור שולחן אתה יכול לכתוב דיט, אתה לא יכול להציג את זה. היום, המחשבה של סטודנט של היום היא לא מסור שולחן. כמו שהוא חושב בתוכנות פשוטות, הוא חושב גם בכלי ביצוע אחרים וגם בתעשייה, זה כבר השתנה לפני 50 שנה. מה שקרה היום בבתי ספר לאומנות, הם חווים איזשהו קונסרבציה של המחשבה, ועדיין לא קרה הגב הזה, גם בגלל הכשרה של אנשי הסדנאות. בעצם לא מעבירים, לא מקצים ולא אנשי הסדנאות, הכשרה שצריכים להעביר, וגם הכלים, אם היום אנחנו משתמשים ב-CNC או בזרוע רובוטים, זה אותו עלות כמו מסור שולחן שעומד וסטודנטים פותחים עליו בצבעות ומתקשים. כן, הם לא ניגשים לזה בדיוק כי זה לא כלים שגם שקיבלת בטיחותיים. אוקיי, אז הכלי הראשון שמאוד חשוב היום בבתי ספר, זה חיתוך CNC, זה חיתוך ממושב. אני בא עם קובץ שבניתי בסביבה דיגיטלית, אני רוצה להמשיך את זה בחיתוך CNC. מה שראיתם לפני זה במרכז עיצוב דיגיטלי באיטליה,
שעוברים של הכשרה מעצים וסטודנטים לארצות הברית, אני אומר שעבדתי שם תקופה, זה תוצרים של המרכז, המרכז הלימודי שלכם. באבן שאתם יכולים לראות שהתוצאות והמיקום עצמו משתנות מאוד מהפיסול המסורתי או הייצוב המסורתי שאנחנו רואים. וזה כן משהו שכן קיים היום בבצלאל, קצת מיושן הכלי הזה בין 20 שנה, היום זה לא נראה, זה זרוע רובוטי, שזה בעצם חיתוך CNC פשוט לשמוע מצדות, זה לא ברגע שזה והוא עובד, וסטודנטים משתמשים בו ועושים תוצרים. עכשיו הדברים האלה נעשו בפולנית המוצח, קרקה, דיקטים מודבקים, כי עבודות הכנה לסטודנטים, אני רוצה להגיד שהטכנולוגיה היא לא מחליפה לנו כל הקישורים, והיא לא מבטלת סטודנט, והיא לא מבטלת עבודה ידנית. היא בעצם נותנת את הפוש הראשון ולהעביר מודל מתכנון דיגיטלי לעולם ממשי, ומפה סטודנט צריך להמשיך לעבוד על זה, והוא צריך כן להפעיל את כל הקישורים וכן להפעיל את העבודה ידנית. חוץ מזה אנחנו עובדים עם זה גם משהו שאנחנו התחלנו להפעיל בלראשון הבא, מדפסת, שזה גם מדפסת קרמית. זה לא פלסטיק, זה מדפסת שהיא מדפיסה חומר קרמי, פלסטי, ואתה יכול, הוא נשאר רק אחרי זה, ואתה יכול להמשיך לעבוד עליו. זאת אומרת, אם אני רוצה היום לעשות דיוקן של סטודנט, אני סורק אותו עם טלפון תוך כמה שניות, אני מדפיס אותו ישר עם מדפסת, היא לא נותנת רזולוציה גדולה, אבל יש שם כבר הכל, ואני יכול להמשיך לעבוד על זה, להחליט את זה, לשנות את זה. זה, רציתי להראות לכם, זה, אני למדתי גם קצת באוניברסיטה בווינה בליטא, והם פיתחו כבר מדפסת להדפסת פורצלן ובשיתוף המחלקה לטקסטיל, לתוך הפורצלן. רציתי להראות לכם, וזה עבודות של קורס שעשיתי גם בשנקר, שזה הדפסות בגודל גדול, הדפסות גדולות בעזרת חברה מסיבית שהם יכולים להדפיס פסל של מטר וחצי שעה, שעה וחצי ומשהו בתחומי. זה תוצרים של הקורסים. הם עושים את פסל, זה חומר שהם פיתחו, זה חומר סודי, אבל הוא מתקשה יהודי. זה בעצם טכנולוגיה של הפסל בפלסטיק, חומר שונה, מהירות שונה והתקשרות שלה, הוא מתקשר בשמש. ודבר אחרון, מעבדה שאני מפעיל בצלאל שנתיים בתקופת קורונה, עוד חזקה, זה פיסול ועיצוב ב-VR, שזה בעצם מה שמצחיק, שזה סתם כל המחקר וכל הדברים שעושים כי זה ברור היום שזה טכנולוגיה שהולכת להחליף כל הטכנולוגיה, היא הכי אינטואיטיבית, היא הכי פשוטה, היא הכי דומה לחוויה אמיתית. בעצם אין הבדל אם אני בא לכיתה ומחסל בחמר או אם אני שם מסכה ומחסל אותו דבר, אני חווה את זה עם אותם ידיים, אותם לחיצות, אני עובר אותו גודל, וזה מחליף לי בעצם את המעבדה בסדנה. יותר קל ליצור כאן את האובייקטים וגם לזרוק את
אם אני יכול לשבת על זה עם ברדקה, או לא, תורך, רק לזה. זו תערוכה שנעשו בקרמיקה בביאר, אבל אני, זה רק דבר אחרון שאני רוצה לחזור קצת לביאר. אנחנו עובדים עם אוקיולוס בביאר שנתיים, וזה חברה ששבת היום בפייסבוק. הם מאוד מפתחים את זה. הדבר המדהים שהיה בזה בתקופת קורונה, כל ההוראות, כל ההוראה מרחוק, היא לא כל כך עבדה בעיצוב, כי אתה צריך לעבוד עם חומר ואתה צריך סדנה. אז בעצם VR הוא כן החליף את זה, כי חוץ מזה שזה נותן לך מעבדה וכל מי שסדנה, הדבר המדהים שאני חושב שאני בעצם יכול לעבוד עם מודל, אני עבדתי עם מודל, אני מדבר עליו באיטליה שהוא מלמד אותי בחלל דיגיטלי משותף. אני והוא נמצאים באותו חלל דיגיטלי, מפסלים אותו פסל, הוא יכול לתקן לי אותו ואני יכול להקשיב לו ואני שומע אותו, ואנחנו גם רואים את אותם תפריט כלים, אותו דבר. זאת אומרת, זה הרבה יותר חזק מזום ומאחור, וזה יכול להיות גם בקבוצתים. זאת אומרת, אני יכול לייבא אבטרים של כל הכיתה לאותו חלל דיגיטלי, ולעבוד על עיצוב של אותו כיסא, וכל אחד רואה אותו, וכל אחד יכול להיות משהו אותו. אז זה הפיתוח האחרון, וזה היה לי מאוד חשוב. ובסופו של דבר עשינו גם את ההפש פעם ראשונה של סטודנטים שיצרו אובייקטים ב-VR, זה לא איזשהו משהו מדהים במדינה, והתפיס ומתפסת. זה היה התפסות ראשונה בכלל, אנחנו לא יודעים בדיוק איך ללמוד את זה, פרוטוקולים וזה. אורי, דוקטור אורי שטיינברג, על נושא של השפעה בקורונה, על נושא של חשיבות ותמידות הוראה, זה הפעם המשקפת שלנו. תודה רבה. טוב, קודם כל שמענו ככה כמה וכמה דברים מאוד מעניינים, מאוד לשמוע מה קורה בשטח. אני רוצה להציג ממצאים של מחקר, ששם אנחנו הלכנו לכמות. זאת אומרת, לא לאותם יחידי סגולות מקומות שבאמת מאוד טכנולוגיים, אלא מה קורה בשטח כשאנחנו מסתכלים אצל המורים. אני אציג מחקר שהוא בעצם מאחד קבוצה גדולה שמייצגת גם כן מורים בעיקר בתיכונים וגם באקדמיה, מכללות, אוניברסיטאות, בעיקר מרצים מותרים, מרצים מחוץ השתתפו. הפערים, יש פערים בין שתי הקבוצות, אבל בגלל שהם לא מאוד גדולים, אז נדעתי כאן את הכמות משתתפים הקצת יותר גדולה. אז בואו נתחיל בעצם, מה השאלה הראשונה שאני רציתי לשאול, זה האם המורים בשטח באמת משתמשים בכל החדשנות שאנחנו מדברים עליה, כמו שהציגה לימור את דדיק מהוראה, ובכל הטכנולוגיה, כמו שאנחנו רואים בשתי הדברים, אם בסוף האנשים בשטח משתמשים בזה, ואז אני שאלתי את עצמי, מה קוראים לאנשים לבחור, בסוף, להשתמש ולאמץ חידוש, ובשביל זה אני גיליתי שפרופסור רבין וול מסטנפורד, היא כלכלנית, היא יצרה איזשהו מודל שקרוי על שמה, מודל וול, שבעצם מנסה להסביר, לחזור, להסביר בדיעבד, מה גורם לאנשים לאמץ חידושים, כן או לא, זה מקום גם כן חידושים ברמה המודית, גם כן כעובד, גם כן חידושים של ארגונים, ומה שבעצם היא אומרת, זה כשיש לנו חמישה גורמים, אני לא אלמד את זה מודל, כאן ממש בקצרה, יתרונות, אני שואל למה זה טוב לי, אני מייצג מזה, עלויות, הן עלויות ישירות של כסף שאני צריך לשלם, הן עלויות של התרגלות, ואתה תמיד אומר של התרגלות בכסף, כי כסף אנחנו מסוגלים להשלים עם זה, ההתרגלות הרבה יותר מאתגר, גורמי מידע והיוודאות, אם אנחנו מדברים על חידוש, בין אם זו טכנולוגיה או בין אם זו חדשנות, כן, כבר עשית ההבדל בין שניים, אז בעצם זה משהו שהוא חדש, זה משהו שאין מספיק ניסיון איתו, מה שאומר שיש לי כאן איזושהי מידה של אי-ודאות. לפני כמה וכמה שנים, עכשיו כמה שנים עברו, אבל
עבדתי עם חברת בטר פלייסים ועל חברות חשמליים, כמות האנשים שאמרו לי לא טוב למצוא ברחוב חשמלי, כי הסוללה פוליטית מלא קרימה וזה מאוד מסוכן, זה לא היה לפני 200 שנה, כולם זוכרים לדעת מה לפני כמה שנים קטנות, אגב זה לא, מה שמולי קרימה ברחוב בעיקר זה הגלגלים שמסתובבים, וגם כן זה לא קרימה, סתם, בכל משתובבים. אבל אם הדעות, אנחנו לא יודעים. ומה אם בעוד 10 שנים נגלה שמה שאכלתי או מה שהשתמשתי או מה שהזרחתי, יהיה לו כל מיני תופעות, אנחנו חוששים כי יש אי ודאות נטועה בכל דבר שהוא חדשני, אז זה דבר מאוד מאוד משמעותי. אגב, הרבה מאוד אנשים, זאת נקודה מהותית, את העניין חדשים, ולא תמיד הם יודעים להסביר את זה שזה העניין. אז שימו לב שזה דבר שמאוד מאוד משמעותי. הול דיברה על מוגבלות סביבת הענף והשוק, אני מתמצת את זה יותר לשאלה שאני מסתכל ימינה ושמאלה, אם יש לי את מה שאני צריך. אם מציעים לי להשתמש, כמו שסשה כאן הציג טכנולוגיות מדהימות, אני מסולל עכשיו חלק מהם שהייתי רוצה להביא אותם לכיתות בבתי ספר, אבל האם כשאני אגיד להם כל מיני תוכנות, האם יש להם סיכוי להשיג את התוכנות, החומרה המורכבת שצריך, כן או לא, והרבה פעמים אנחנו רואים בעיות פיזיות, ומעבר לדברים הטכניים ופיזיים, יש לי מתכונות מסוימת. אני יכול לספר לכם שהשנה יצא לי להיכנס לאיזשהו בית ספר תיכון, מאוד מאוד נחשב, גדול, מצליח, שיש שם הוראה חד משמעית שאסור להשתמש במסכים בשיעורים. כי מסך זה רע. אוקיי, תיכון בישראל 2022, מסך זה רע נקודה, זה לא מה, מתי, איך, כמה, למה, אז. אז יש איזושהי מוכמנות שמסתכלנו שהיא מורכבת מאוד. והדבר האחרון, לפני שנדבר על המחקר עצמו, זה אפקט רשת. אפקט רשת בעצם שואל שאלה, האם זה שאני אשתמש בחידוש, האם אני מושפע בשימוש שלי בחידוש, בשאלה אם אחרים משתמשים כן או לא. אתן דוגמה, אם עכשיו פותחים, דווקא לא חידוש טכנולוגי תרשו לי, אם פותחים את כביש 6, אוקיי? נהדר, אני אסע שם, אני יכול לנסוע מהר, כביש פנוי, צריך לתחול את פקקים, כן, אבל ככל שיותר אנשים ישתמשו בחידוש הזה, אז מן הסתם יש שם יותר, יש יותר עומס תנועה. ולהבדיל, למה אני בוחר להשתמש בוואטסאפ? וואטסאפ זה לא אפליקציה כזאת מדהימה. לכולם יש, אבל לא מדהימה, יש אפליקציות הרבה יותר טובות. אבל כולם שם. מה זה יעזור? שאני אשתמש באיזו אפליקציה שאשתי ואני נוכל להתקדם בינינו, אבל כל יתר העולם לא שם. זה לא עוזר, אני צריך את האפקט רשת. יש מקרים שהאפקט רשת יכול להיות שלילי, יש ברוב מקרים חיובי, ובהרבה מאוד חידושים זה עניין מאוד מהותי. אז מה אני עשיתי? מה שבעצם אני עשיתי, ואני כבר אגיד שאני עשיתי את זה מזמן, כבר אתם לא אמרתי כל כך חשוב שעשיתי את זה מזמן, אני בעצם הפרדתי בין חדשנות בהוראה שהיא מדברת בעיקר על שימוש בדרכי הוראה שונות, התפיסה המקובלת, לפעמים זה קצת מטריד, אבל התפיסה המקובלת היא שיש הוראה פרונטלית, כמו שאני עושה עכשיו, ויש כל דבר שהוא לא הוראה פרונטלית, החל מדרך מסחור, ודרך למידה פעילה בצורות אחרות, ודרך למידה אמיתית, ודרך הוראה דיפרנציאלית ועוד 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 המון המון דגמי הוראה, ולהבדיל, אני עושה כאן הפרדה בין שימוש בטכנולוגיה. יכול להיות שאני משתמש בטכנולוגיה, אנחנו רואים את זה, לצורך הוראה פרונטלית. אגב, עכשיו אני משתמש במצגת, כן? לצורך הוראה פרונטלית. אז הטכנולוגיה כאן לא מעידה על חדשנות פדגוגית, והפוך, יש הרבה פעמים חדשנות פדגוגית, שהיא בלי טכנולוגיה, הטכנולוגיה כמובן יכולה להיות גם כן בכל מיני שלבים. ואז התחלתי את המחקר, ובעצם שאלתי שתי שאלות, שאלתי באיזה חדשנות אתה כן משתמש ולא עושה חדשנות אתה לא משתמש בלמה, באיזה טכנולוגיה אתה כן משתמש ולא משתמש בלמה, אבל כבר קפצתי ישר על פן אחד הבא, שכפי שאתם רואים שהפתיע אותי איזה עניין קטן, אני סיימתי את היסוד מיומנים בינואר 20. ואז, עד שסיימתי לנתח אותם, כל המציאות השתנתה. אז מה שאני מציג, עשיתי בעצם כמרת מחקר שוב פעם, ועד בעצם היה לי כמרת מחקר ראשון, עשיתי בינואר 20 לפני הקורונה, וכמרת מחקר השני, שעשיתי ביוני 21 בדיוק אותו דבר, 249, שיננתי את המספר כדי לעשות, 249 שאלונים ו-33 רעיונות עומק מתוך המשתתפים של השאלונים במחקר הראשון, 236 ו-32. אני יכול להגיד כבר במספר לכמה נכון, וזה הסדר גודל. זאת אומרת שסך כל יש לנו תמונה שלפני ואחרי הקורונה, חדשנות לחוד, טכנולוגיה לחוד, מה אני כן משתמש, מה אני לא משתמש, והכל לפי חמשת הגורמים של הול. אז מה בעצם למדתי מכל הבלגן הזה? אני לא אכניס לכל המתודולוגיה ולכל מיני דברים מעניינים ככה שנמצאו בקצוות, בואו נלך על הדברים שבאמת היו. אז נתחיל, דבר ראשון, הדבר הראשון שראינו זה לגבי חדשנות. אז קודם כל, חדשנות
פדגוגית לא השתנתה הרבה בין הקורונה לפני ואחרי, השינוי לא היה מאוד גדול. אחד מהדברים שאני אישית חושב שזו הזדמנות שלא מספיק נוצלה, מצד שני אני לא נכנס בטוח אם אנחנו אחרי זה. כי כשמסתובבים בשטח, גם בבתי הספר, גם בהתחלה, אנחנו רואים שיש תהליכים, כאילו יצאנו לאיזו דרך, וכנראה שינוי יום את לוקח זמן. אז מה בעצם אנחנו מצאנו שאחרי הקורונה, אחרי הקורונה יש שינוי מבחינת התפיסה על עלויות שפעם בחדשנות פחות עניינו. זאת אומרת, יעלה גם שיעלה ידרוש מני מאמצים, לא נורא, היום העלויות משפיעות יותר. זאת אומרת, הרבה יותר אנחנו רואים שסגלי הוראה מסננים כל מיני הצעות שנותנים להם. אני חושב שחלק מזה שיש איזו התפוצצות של הצעות. טוב, יש המון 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 אפשרויות, ראיתם ללמור כמה דגמי הוראה קיימים, ופתאום הורים מבינים שיש הרבה אפשרויות, אז רגע, אני כבר לא לוקח כל זה, מה שעולה יותר מדי לא. מצד שני, הרבה יותר אנחנו רואים שיש נכונות לנסות, זאת אומרת, יהיה ודאות שתהיה פחות. בעבר, כשהיינו מדברים עם הורים, כשהיינו מדברים עם מרצים, אני ליוויתי כמה חברות בנושא הזה של להכניס דגמי הוראה חדשים, אמרו לי, לא, ומה אם זה לא יעבוד? איך אני יכול לסכם שבסוף הסטודנט שלי לא ידע את הנושא הזה? ולא רק בדברים מצילי חיים, כן, אני שמעתי את זה בכל מיני תחומים, שאיפה יכול לא לדעת את היצירה הזאת או לא להכיר את התיאוריה הזאת? אז בוודאות בעבר, הייתה מאוד מאוד מעובדית, אני משפיע קצת פחות. דבר נוסף שאנחנו גילים לגבי החדשנות, זה שאפקט רשת ישפיע יותר, הרבה יותר אנחנו שומעים שמורים, שמרצים, מפרסים את השותפיות הזאת. בעצם לא מפרסים כבר רק את משהו שיעבוד לי בכיתה בארבע קירות שלי, אני חושב שמבחינה הזאת הקורונה גרמנו להבין שהכיתה לא מסתיימת בקירות, אם זה בלמידה המקוונת, אם זה בלמידה היברידית, ואם זה בתפיסה השיתופית, וזה דבר שהוא בהחלט משמעותי. אבל לגבי הטכנולוגיה, שם היה שינוי הרבה יותר גדול, אז בטכנולוגיה קודם כל, אני לא אפתיע אתכם ונגיד שאחרי הקורונה הטכנולוגיה נשארת הרבה יותר, אנחנו רואים אותה בכל מקום. אגב, שימוש בטכנולוגיה אנחנו רואים יותר, רק משהו שנבין לך את האפקט, אז כמו שעשיתי, מגנד ילדים ועד לאקדמיה כולל, ובכל מקום שאתם רוצים, כולל כל המגזרים, הורים אומרים לי, החרדים לא, אני מאמין שלא מכיר את החרדים, אומר שהחרדים לא. החרדים משתמשים בטכנולוגיה הרבה יותר אחרי הקורונה, רק לפני שמשתמשו. ובמגזר הערבי והבדואי, ובכל המחוזות שיצא לי לעבוד איתם, שזה כל המחוזות בארץ, לא ראיתי בשום מקום שלא היה בוסט טכנולוגי מאוד מאוד גדול מהרבה מאוד שונים, אבל עכשיו אנחנו הרבה יותר מסתכלים על היתרונות. בעבר טכנולוגיה הייתה משהו כזה, והיא הסתובבת מה שאנחנו נשתמש על הדרך, בדרך כלל זה היה מה שנמצא שם בשביל האטרקציה, ועכשיו כבר באמת אנחנו רואים שסגלי ההוראה עוצרים מהורים, רגע, למה צריך? אם בהתחלה של הקורונה, אתם נתן את הדוגמה של החדרים בזום, הפרעה של הקורונה, שגילים שיש חדרים בזום, כל המתלהבו, כמה שולחים לחדרים, היום כשאנחנו מדברים על הוראה מקוונת, אני חבר סגל באוניברסיטה הפתוחה, אנחנו לימדנו עוד בזום לפני הקורונה, אז כשאמרו לי בזום, אנחנו כבר הרגעים את המתירים, רק ידענו את זה מהאוניברסיטה הבית הזה, זה כמו שמי נגדל, אבל אחד מהדברים העיקריים, זה שבהתחלה כולם, כל הקורס, לא מכיר קורס אחד שלא ישתמש בחדרים, כל מפגש בחדרים, עכשיו לא שואלים, רגע, מה התועלת של החדרים? וככה לגבי כל דבר, פתאום אנחנו אומרים, רגע, יש כבר המון טכנולוגיות מסביב, הם כאן, אנחנו מכירים הרבה יותר מהם, אנחנו פתוחים הרבה יותר מהם, אז אנחנו שואלים מה באמת התועלת, וזה בעיניי, אם נסתכל על איזשהו אבולוציה של השימוש בטכנולוגיות, זה דבר ממש טוב. הדבר הבא, כל נושא העלויות, כל נושא האי-ודאות שבעבר גרמה לאנשים להימנע, תמיד אומרים לי, המורים המבוגרים יותר, הם נעולים בזה. כל ההשוואות הדמוגרפיות, גם המחקר הזה, גם המחקרים קודמים, מראים שהגיל הוא לא משחק תפקיד כמעט בכלל. אני חושב גם לימור הזכירה את הקודם, שהיא חוותה, זו תפיסה, נתקלתי בלא מעט חבר'ה צעירים, תחילת שנות ה-30, שבשום אופן, מה פתאום, אתם אל תזיל לי את הגבינה, כאילו, קצת שונה ממה שהרבה פעמים אנחנו רוצים. עלויות ואי ודאות השפיעה פחות, אנחנו הרבה יותר סובלניים, שימו לב, גם אי ודאות משפיעה פחות לחדשנות בכלל, ספציפית גם בטכנולוגיה, וכאן גם כן העלויות, אנחנו מבינים שזה דורש מאמץ, אבל אנחנו גם מבינים היום הרבה יותר שהמציאות השתנתה, אנחנו לא יכולים להמשיך להתעלם מזה. נושא נוסף שעלה זה שהאפקט רשת הוא משפיע הרבה יותר,
כי גם כאן בעצם התפיסה גם של טכנולוגיה זה לא כאיזה קישוט כמו שהיה בהתחלה, התפיסה היום של טכנולוגיה אחד משמעית ככלים שיכול לשפר את הפדגוגיה, ואחד מהמבחנים, זה לא בדיוק בתור דבר, אבל זה משהו שעלה מאוד חזק, זה שמאוד מאוד שואלים את השאלה הרבה יותר אחרי הקורונה מאשר לפני הקורונה, של איך זה משרת את המטרה, את היעד הלימודי, את היעדים הפדגוגיים. זאת אומרת, זה כבר, אנחנו לא מוכנים להכניס את זה סתם בתור קישוט. היו קורסים בקרב לא מהמקומות שהבאת שיש קורסים, ואז יש מפגש מקוון בקורס. עכשיו זה מפגש מקוון, זה מין שם קוד לאטרקציה כזאת, יום כיף, יום לא ברור מה זה, זה לא באמת. עכשיו לא, אם יש שהוא מקוון, אם אנחנו עושים חצי שיעור אסינכרוני, חצי שיעור סינכרוני, אז אתה צריך להיות איזה צידוק, ואחד מהצידוקים הגדולים זה האפקט רשת. לשלוח אותם למקומות אחרים, ובשביל שבאמת יכולו לתקשר, אנחנו רואים שהם יעבדו על אותם פלטפורמה, או באותה תפיסה. לדוגמה, אם אנחנו מדברים בחדשנות בפדגוגיה, אז יש שתי קבוצות באקדמיה, או שתי כיתות, לפעמים כן לא מאותו מוסד אפילו, הם יעשו איזשהו מהלך ביחד, הם יעשו איזה מהלך PDL קטן כזה של שעתיים, במקביל אחד השני ויהיו שיתופי פעולה, ואז צריך גם כן את הטכנולוגיה כדי שהם יכולים לתקשר, ואז חלק את הטכנולוגיה. פתאום אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שזה השתנה מאוד. אז לסיכום, נפתח שנייה קצר, אז אני רק אגיד שהדבר המרכזי שאנחנו בעצם רואים זה שהקורונה בהחלט הביא לשינוי, שינוי די משמעותי בתפיסה שלנו, כי מקודם חדשנות זה היה איזה משהו שמציקים לנו ברקע בטכנולוגיה, זה היה משהו שפחות משתמשים בו ככלי אמיתי, היום אנחנו רואים הרבה יותר לטובה, אני חושב שכאן זה בדיוק המקום של המערכות, המוסדות, לבוא ולעזור כדי שכל מפני של המוכנות, שאני בכוונה לא התייחסתי לזה, כי שם השונות היא מאוד מאוד גדולה, ומסדות שלי, שהמוכנות והמוכנות היא, כן, אנחנו מחפשים חדשנות כדי לתת ללומדים שלנו חוויה לימודית יותר טובה, כדי שהפדגוגיה שאנחנו נותנים באמת טובים להצלחה של הלומדים ולמידה, ואנחנו מחפשים טכנולוגיה, כי טכנולוגיה יכולה לסיים, שוב, להשגת יעדים, שקהל היה לשמח בלמידה. זהו, תודה רבה.